בחדשות, טרגדיה בכביש 6, אישה בהיריון וביתה נהרגו. הרופאים בבית החולים תל השומר הצליחו להציל את העובר. מוות בטיסה מתאילנד. תינוקת ישראלית כבת שנה נפטרה במהלך טיסה מתאילנד לרוסיה. משבר הברקזיט. מכה לראש הממשלה בוריס ג'ונסון. הפרלמנט הבריטי דחה את ההצבעה המכרעת על מתווה הפרישה. I will not negotiate a delay with the EU. And neither does the law compel me to do so. המאבק בקטלוניה, מאות אלפי בני אדם המשיכו במחאה נגד השלטונות בספרד, מאות מהם התעמתו עם המשטרה. Exigim al govern de l'Estat a obrir de manera immediata el diàleg i la negociació per una sortida política i democràtica. חדשות השבת עם מיכל רבינוביץ'. שלום רב לכם, ערב טוב. ימי החג גובים עוד קורבנות בכבישי ישראל. היום תאונת דרכים קטלנית בכביש 6 לכיוון צפון. בת 12 ואימה שהייתה בחודש השביעי להריונה נהרגו. הרופאים הצליחו להציל את העובר, וכעת בבית החולים תל השומר מנסים לייצב את מצבו שמוגדר קשה מאוד. עוד 8 פצועים, בהם אבי המשפחה, טופלו בבתי חולים אחרים, ואנחנו מיד נהיה איתך רום ליאור מבית החולים עם העדכונים. תחילה על הכתבה של חרום, על האסון המשפחתי במהלך החג. התמונות הקשות הללו מכביש 6 מתארות בצורה הטובה ביותר כמה קשה הייתה הפגיעה בין כלי הרכב הללו מעט אחרי 3:30 בצהריים. כשעה לאחר התאונה נקבע מותן של ילדה בת 12 ושל אמה בת ה-30 שהייתה בהיריון, לאחר שבוצעו בהן פעולות החייאה ממושכות מאוד גם בבתי החולים וגם על ידי צוותי מגן דוד אדום שהגיעו לזירת התאונה. טיפלנו בבת 12 ובבת 30 כשהן מחוסרות הכרה ללא דופק וללא נשימה. ביצענו מהן פעולות מצילות חיים, החייאה, פינינו אותן במהירות לבתי החולים במהלך ההחייאה. עוד לפני שנקבע מותה של האם הצליחו הרופאים לילד אותה, וכעת התינוק מטופל בבית החולים כשמצבו מוגדר קשה. מחקירה ראשונית שערכה המשטרה עולה כי הרכב הפרטי שבו ישבו האם וביתה שנהרגו פגע מסיבה שאינה ברורה במעקה הבטיחות של הכביש. מיד לאחר מכן הרכב המסחרי פגע בו מאחור, מה שגרם לפציעתם של עוד 8 בני אדם נוסף לאם והבת. מדובר בתאונת דרכים קשה מאוד. הגענו למקום, רכב מסחרי הפוך על הצד ועוד רכב פרטי שנמח מקדימה. טיפלנו בעוד מבוגרים וילדים במצבי פציעה שונים, בהכרה מלאה, שגם פונו על ידי כוחות מדע לבתי החולים. בשעה זו נמשכת גביית העדויות מיושבי כלי הרכב ומעדי ראייה נוספים לתאונה, בניסיון להבין האם יש גורמים נוספים לתאונה הקטלנית, שהסתיימה במותן של הילדה בת ה-12 ואימה בת ה-30. ועד שנדע מה בדיוק קרה שם, רום ליאור, אנחנו רוצים להיות עכשיו איתך מבית החולים בלינסון, שם מאושפזים 3 מפצועי התאונה. עדכן אותנו תחילה בשלמות במצבו של התינוק. כן, אז קודם כל מצבו של התינוק מוגדר קשה מאוד, והרופאים כאן בבית החולים תל השומר נלחמים על חייו גם בשעה זו. למעשה הוא יולד במצב של מוות קליני, ובמשך דקות ארוכות מאוד הרופאים נלחמו על חייו, ביצעו בו החייאה ממושכת עד שחזר לו הדופק, חזרה גם הנשימה, ואז הוא עבר למחלקה לטיפול נמרץ ילודים. עדיין מצבו מוגדר אנוש, והרופאים מוסיפים להיאבק על חייו. מעבר לכך, כאן בבית החולים תל השומר מאושפזת גם ילדה בת 7, ביתה של האם שנהרגה בתאונה הזאת. מצבה מוגדר קל, אבל הוחלט להעביר אותה למחלקה לטיפול נמרץ נוכח הטראומה המאוד מאוד גדולה שכמובן היא חוותה באירוע מסוג כזה. אביה, מי שנהג ברכב, נמצא לצידה, מצבו מוגדר קל, ולמעשה מבחינה רפואית הוא שוחרר מבית החולים, אבל הוא עדיין נמצא כאן לצד ביתו. ומעבר לכך, 6 פצועים מהתאונה הזאת עוד מטופלים בבתי החולים. מצבם של כולם מוגדר קל, ומרבית המאמצים עכשיו כמובן יופנו לטיפול באותו פעוט שיולד בחודש השביעי להריונה של אמו, ומצבו מוגדר קשה מאוד גם בשעה הזו. נלחמים על חייו, אנחנו נתפלל לשלומו ולשלומם של האחרים. תודה רבה, רום, על העדכונים שלך משם.
עכשיו נעשה מעבר חץ החוצה, נצא לדרמה הפוליטית בבריטניה, משבר הברקזיט. הפרלמנט הבריטי התכנס לדיון מיוחד ובאופן חריג, וזאת כדי לאשר את הסכם הברקזיט, יציאת בריטניה מהאיחוד האירופי, עליו חתם ראש הממשלה בוריס ג'ונסון עם ראשי האיחוד בבריסל לפני יומיים. גם הפעם לא מצליחים בלונדון להגיע להחלטה חד משמעית על אישור או דחיית ההסכם, ומועבר די ראש תחום החוץ ערב טוב. אז תן לנו תחילה את השתלשלות העניינים. כן, שוב דחייה בברקסיט שהיה אמור להתבצע ב-31 באוקטובר, בעוד פחות משבועיים. בפעם האחרונה שהפרלמנט הבריטי התכנס ביום שבת, זה היה לפני יותר מ-30 שנה במלחמת פוקלנד. ועכשיו זאת בסך הכל הפעם השנייה, מאז, הפעם הראשונה, מאז, והוא עושה זאת כדי לאשר את הסכם הברקסיט. ומה שקורה ברגע האחרון, אחרי שג'ונסון יצא מדאונינג 10, כשהוא חשב שכבר יש לו רוב להעביר את הברקסיט, בעצם מכניסים תיקון חקיקה שקובע שאי אפשר להעביר את ההסכם במלואו, אלא צריך להצביע על כל סעיף וסעיף שדורש שינוי חקיקה מן הסתם בבריטניה בעקבות הברקסיט. ומכיוון שאי אפשר לעשות את זה היום, נכנס תיקון נוסף שקובע שאם עד היום 11 בלילה לא מאושר הברקסיט, ראש הממשלה ג'ונסון מחויב לבקש מהאיחוד האירופי ארכה נוספת של 3 חודשים, כלומר עד ה-31 בינואר. זה היה בעצם התרגיל של מתנגדי ההסכם לעשות. עכשיו, ג'ונסון אומר בפרלמנט, אני לא מתכוון לנהל משא ומתן או דיאלוג על הסכם נוסף, ואני מתכוון להוציא את בריטניה ב-31 בחודש. איך הוא יעשה את זה? מבלי להפר את החוק? האם הוא ישלח 2 מכתבים? האם הוא יכתוב אבל לא יקבל תשובה? ובכל זאת נראה הצבעה כבר ביום שני או שלישי, יכול להיות. הוא מתכוון להעלות את זה להצבעה כבר השבוע, וכרגע בעצם המצב הוא שכולם מחכים לראות האם הוא החליט בסופו של דבר לעשות זאת ולגייס רוב. בואו נראה דברים שהוא אומר בפרלמנט בלונדון מיד בתום ההצבעה בה הוא הפסיד. I continue in the very strong belief that the best thing for the UK and for the whole of Europe is for us to leave with this new deal on October the 31st. I will not negotiate a delay with the EU. בריטניה מפוצלת, מיכל, בעוד הדיון הזה בפרלמנט, כמעט מאות אלפי בני אדם למעשה בלונדון, בהפגנה שהם לא רוצים את ההסכם הזה, רוצים משאל עם נוסף. האם השבוע יגיע פתרון? אפשר להיות אופטימיים. נמשיך לעקוב. תודה רבה, מואב. אנחנו נשארים בעולם אחד, יוקר המחיה בלבנון, שכבר מתויגת ברחוב הלבנוני כמחאת הוואטסאפ, נמשכת. מנהיג חיזבאללה, חסן נסראללה, התייחס היום להפגנות ברחבי המדינה, והזהיר מפני השלכות מקריסה כלכלית. דיווחו של כתב תחום העולם הערבי, סולימן מסוודה. הלבנונים יוצאים לרחובות, זה היום השלישי ברציפות, במחאה על המצב הכלכלי. ההפגנות היו מצומצמות ביחס ליומיים הקודמים, אך זה לא מנע מרבים לפקוד את הרחובות. صباح بيروت يختلف عن ليلها. الأوضاع اليوم صباح هذا اليوم تبدو هادئة. אחרי שראש הממשלה סעד אל-חרירי התייחס אתמול להפגנות ואיים במרומז להתפטר, اما شركائنا بالتسوية وبالحكومة بيعطوا جواب واضح او بيكون له كلام اخر. اليوم يتخس منهيك حزب الله حسن نصر الله لافغانوت ونساء لتصيرت عصمو كمفوغر اخري. نحن لا نؤيد استقالة الحكومة الحالية. اذا استقالت هذه الحكومة يعني ما في حكومة. مش معلومة سوى حكومة. سنة وسنتين والبلد وقته ضيق. כן, המסר של נסראללה לא הרגיע את ההמון הזועם שמאשים את כולם במצב הנוכחי. למה שנאמין להם עכשיו, תוהים המפגינים. אנו עשית 72 שעה, אול שימה כתיר בסדאה. תנשי איזה ב-72 שעה לאוחל, תעתי סורה חטאה, שכנו אבי עמלו אבל. כמעון כתיר וואט, ולשעב ענדו זאת למטלב, מתגיירת. فإذا هلا 72 ساعة لاقوا حال بين كانوا قبل ما بيعملوا شيء كانوا. وخشالبوليتيكايم ان بترونات كسم، العام مبكش يشؤا من الصبا. أنا بتوجه لقائد الجيش هو كف ونضيف اللي بعده بهالبلد. هو عملنا الوحيد اللي بلبنان، يحطوا السياسيين كلهم بالحبوسات. להפגנות יש גם צעד פחות יפה. חלק מהמפגינים תקפו מבנים ציבוריים ועסקים ואף הציתו אותם. שופי, הידי מוהמי? הידי אל-חלם תבע סור, תבע לבני, בתקסרו? לי? סמעו נשבי בעמי אולו, הידי $1,000, תע נחידה, תע נקסר, תע נחרו, תע נסרו, נרגע נחרו. הידי שו?
כך או כך, המבחן הוא בימים הקרובים. האם המפגינים יקנו את מסרי ההרגעה של הפוליטיקאים, או שמא הפעם הם ילכו עד הסוף, עד הפלת הממשלה. ממשיכים במלחמה בצפון סוריה. גם היום המשיך צבא טורקיה והלוחמים הסורים הנאמנים לו במתקפה. מרכז המעקב הסורי דיווח על קרבות קשים בינם לבין הכוחות הקורדים בעירת הגבול רס אל עין. מפקד הכוחות הקורדים אמר כי אם טורקיה תמשיך להפר את ההסכם, הם יראו בכך קונספירציה שלה ושל ארצות הברית נגדם. ניסיונות להרגיע את המחאה האלימה בקטלוניה. בלילה החמישי להפגנות מאות אלפים יצאו לרחובות, מאות מהם התעמתו עם כוחות הביטחון והמשטרה והשליחו לעברם אבנים ובקבוקים. משחק הקלאסיקו שאמור היה להתקיים בשבוע הבא נדחה, אתרי תיירות מרכזיים נסגרו, ועל המאומות בספרד הקשות ביותר בעשורים האחרונים, מדווח ראש תחום החוץ מעברדי. המאבק של קטלוניה לעצמאות ידע כבר הפגנות אלימות, אבל מראות כמו אלו אמש בברצלונה לא נראו שם כבר עשרות שנים. פחים בוערים, יידוי אבנים, אש ותמרות אשן בלב אחת הערים המתוירות בעולם, לילה שהסתיים עם 40 פצועים ויותר מ-50 איש עצורים. אירועי הלילה הזה היו השיא של חמשת ימי מחאה שפרצו בקטלוניה בעקבות החלטת בית המשפט בספרד לגזור בין 9-13 שנות מאסר על 9 מנהיגים מקומיים שהואשמו בעבירות חמורות רק בגין פעילותם לקידום עצמאותה של קטלוניה מספרד באותו משאל עם לפני שנתיים. A la gent que no tenen baixant els impostos o pujant els impostos a nosaltres, que no tenim dret a decidir les coses nostres de Catalunya. המחאה שהחלה ביום שני כללה שביתה של איגודים מקצועיים, סטודנטים שהחרימו את הלימודים ושיבוש הפעילות של שדה התעופה הבינלאומי של ברצלונה. אתמול התקיימה צעדה המונית של כחצי מיליון בני אדם שצעדו מרחבי החבל אל מרכז ברצלונה, לאו דווקא בדרישה לעצמאות, אלא במחאה על עונש המאסר הכבד שהוטל על מי שדרשו זאת. אינסטם un cop més el president del govern espanyol en funcions a fixar avui mateix un dia i una hora per seure en una taula de negociació sense condicions a parlar, a dialogar, per acordar. אבל הלילה אלו כבר היו המפגינים הבדלנים שבעצמם לא בחלו בשימוש באלימות. המשטרה דיווחה היום על יותר מ-200 שוטרים שנפגעו במאומות. I have to say that the violence is very aggressive, it's hard, but we are working against that kind of violence and we are working correctly well. הפופולריות של רעיון העצמאות של קטלוניה נמצא דווקא בשפל יחסי בקרב תושבי החבל. הסקרים האחרונים מצביעים על 44% תמיכה בסך הכל בפרישה מספרד, אך החשש הוא שהאירועים האחרונים יציתו שוב את האש הבדלנית. תינוקת ישראלית כבת שנה נפטרה אתמול במהלך טיסה מתאילנד למוסקבה. התינוקת שבה עם הוריה מחופשה משפחתית בטיסה דרך רוסיה וסבלה ככל הנראה מקשיי נשימה. המטוס ביצע נחיתת חירום בקזן, שם המתינו לו צוותי החירום והרופאים שנאלצו כאמור לקבוע את מותה במקום. משרד החוץ הישראלי מוסר לנו כי הקהילה היהודית גויסה כדי לסייע למשפחה בשעותיה הקשות. במעבר למקום אחר, כאן אצלנו בתל אביב וגם בניו יורק מפגינים הערב למען שחרורה של נעמה יששכר מהכלא הרוסי. דניאל אלעזר במוקד המחאה הציבורית בכיכר הבימה שבתל אביב. עדכונים שלך על מה שצפוי שם עוד מעט והמסרים שיוצאים משם. כן, מיכל, אז בעוד חצי שעה תחל כאן הפגנת התמיכה למען שחרורה של נעמה יששכר מהכלא הרוסי. גם במשפחה וגם החברים של נעמה מדגישים שמדובר במפגן מחאה ולא במחאה כנגד הממשלה. הם מעריכים מאוד את הפעולות שנעשות בימים האחרונים, גם אתמול הפגישה של ראש הממשלה בנימין נתניהו עם מייק פומפאו מארצות הברית, וגם הפגישה של בני המשפחה עם שר המשפטים אמיר אוחנה, שבמהלך
בפגישה הזו הוא לא שלל את האפשרות למנוע את ההסגרה של הפצחן הרוסי אלכסי בורקוב חזרה לרוסיה, וזה כמובן מביע בהם הרבה מאוד תקווה. וכאן המסרים הם מאוד מעודדים, הם בעיקר קוראים להחזיר את נעמה הביתה, להוציא אותה מהכלא הרוסים, אומרים שזה יכול לקרות לכל אחד ואחד. בעוד כמה דקות גם יחלו כאן הנאומים, חברים של נעמה וגם בני משפחה שיישאו דברים, וגם אמא יפה ששלחה איזשהו קטע מוקלט שיושמע לכל האנשים שנמצאים כאן. תודה רבה, דניאל. משם נחזור אליך כמובן בסיום המהדורה כדי להתעדכן במפגן ההזדהות הזה בחיקר הבימה בתל אביב. האלימות במגזר הערבי נמשכת בכפר שייב, שבגליל התחתון נפגעו ארבעה בני אדם לאחר שגבר בשנות ה-30 לחייו דהר לעברה ממכוניתו. כתבנו חן ביאר עם התמונות והדיווח. אוקיי, זה האנשים שיושבים במרפסת בחוץ בחצר, וזה בכללי הזירה. כך על פי החשד, מנסה תושב קבול לדרוס מספר בני משפחה. לאירוע הזה קדמה קטטה שכללה דקירות, ככל הנראה, על רקע ויכוח בכביש. הנה הרכב נכנס, נכנס לאנשים, ודוהר עד בפנים. האירוע התרחש בכפר שייב, גבר אחד בשנות ה-30 לחייו נפצע באורח בינוני, שלושה בני אדם נוספים נפצעו קל. הנהג הפוגע נעצר אתמול, והיום עצרה המשטרה חשוד נוסף תושב שייב. עוד בסוף השבוע, ירי לעבר בית של עובד המועצה המקומית בקבול. כתוצאה מהירי נפל צעיר בן 25 שישב על עדן החלון ונפצע קל. תושב קבול בן 23 נעצר בחשד לביצוע הירי. הרקע הוא סכסוך קודם בין שתי המשפחות. בשבוע הקרוב ימשיכו פעולות המחאה בחברה הערבית עקב ריבוי אירועי האלימות. הפגנה צפויה ביום שלישי בנצרת. באופן סמלי, כמה שעות קודם לכן, תחנך תחנת המשטרה החדשה בעיר תמרה, תחנה שעד כה פעלה מהעיר הסמוכה שפרעם. בתמרה מצוקת האלימות השנה קשה במיוחד, ובמשטרה ניסו בתקופה האחרונה למקד את הטיפול בגורמי הפשיעה הפועלים בעיר. הערב אנחנו רוצים לחזור לגיבורי הכתבות ששידרנו לכם כאן בחודשים האחרונים בחדשות השבת. אז הסיפור הראשון שלנו התרחש ברחוב אלנבי בתל אביב בליל קיץ חם לפני קצת יותר משש שנים. דיירי אחד הבניינים דיווחו למשטרה על אדם שמסתובב בחצרם ומניף מגריפה באוויר. השוטרים שהגיעו ירו בו באקדח טייזר בניגוד לנהלים 7 פעמים בתוך 7 דקות בלבד. המפגש האלים הזה בין הצעיר לשוטרים הסתיים במותו. יצאתי לבדוק את נסיבות המוות של אלעד סמך ואת היד הקלה על ההדק בשימוש באקדח הטייזר. הנה התחקיר שעשיתי, בעקבותיו הוחלט במח"ש לפתוח את תיק החקירה מחדש. הנה הכתבה. תקשיבי, אני לא יודע אם הוא שיכור או מסומם, אבל הוא מחזיק 2 מוטות ביד מגריפה גדולה. אני רואה שפחדים עליך. במשך שעה הסתובב אלעד בחצר הזאת בלב תל אביב ולא מצא מנוח. קולות אקדח הטייזר וזעקות כאב פילחו את דממת הלילה. מה אתם מרביצים? מעוצמת הרעש וההמולה התקבצו השכנים וצפו במתרחש. והיו צרחות נוראיות, אז זה עדיין מהדהד לי בראש, זה נורא. הוא נפל על הרצפה, הוא התחנן על חייו. השוטרים שלפו את אקדח הטייזר 7 פעמים, 7 מכות חשמל בתוך 7 דקות ועוד 1.5 שעה אחר כך. גם היום, 6 שנים אחרי המפגש האלים בין השוטרים לצעיר, לא ברור מה בדיוק גרם למותו. האם אלעד נפטר כתוצאה משימוש לא סביר בטייזר בניגוד לנהלים? ומדוע לא דיווחה המשטרה על 8 היריות למכון לרפואה משפטית? ממתינה לי הרופאה, ניגשת אליי ואומרת לי, אני חושבת שמכאן אתה צריך ללכת ישירות למח"ש. התחקיר שנביא הערב מצביע על כשלים חמורים בחקירת המשטרה סביב נסיבות מותו של אלעד סמך בן ה-35. אלעד
אלעד סמך היה יכול להיות בקלות מוסיקאי מכונן, אבל נסיבות חייו הובילו אותו בדרך אחרת, וההידרדרות הייתה מהירה. גדלנו ביחד, מה שנקרא, משפחה נורמטיבית, מעמד ביניים. אני הייתי כאילו היה קיצה שחורה, והוא היה קיצה מוצלחת. אח שלי היה בעצם המצטיין. כנר מצטיין, רקדן מצטיין, תלמיד מכונן. תמיד הסתכלתי עליו ללמעלה, אחי הגדול בסופו של דבר והמוצלח. הייתה לו ילדות ירושלמית טובה. פרחחות ליד שובבות, ליד אינטליגנציה. הוא דבר מספר שפות שהוא לא למד אותם בבית ספר. הוא למד אותם דרך היכרות מרוסים או דרך מהיכרות עם ערבים. או דרך היכרות עם אתיופים, הוא אבל דבר את כל השפות האלה. אחרי הצבא קצת הוא הלך ללמוד באוניברסיטה, ותוך כדי קצת סטה מהדרך, והיו לו מספר התנגשויות עם החוק. תקופה ארוכה כבר לפני האירוע שהרגו אותו, והוא התחיל ללמוד ולחזור לדברים הטובים. ולכן גם ההתקלות הזאת לשוטרים באה פתאום בהפתעה מאוד גדולה. משטרה, שלום, מילון. שלום, אני התקשרתי לפני חמש דקות, יש לנו פה איזה מישהו נורא מפחיד בגינה. אני מפחד ממש לרדת לתוך המתשה. צעיר, הוא צעיר, הוא נראה, הוא לבוש נורמלי כאילו. תגיעו כמה שיותר מהר בבקשה, כי זה נורא מפחיד, והוא נראה עם שרירים, מחזיק איזה מגרפה, הוא באיקון. מה שהתחולל כאן בשעה אחת אחר חצות בליל השישה ביוני הפתיע גם את דיירי אלנבי 67 שבאותה תקופה היו מורגלים באירועים חריגים. ראיתי בלגן, ראיתי דברים עפים, כל מיני ברזלים. הבנו שמשהו ממש רע עובר עליו, אבל לא יודענו איך לעזור לו, וכמובן פחדנו לרדת. את מה שראו השכנים אז מהמרפסת לא יראו השוטרים דקות אחר כך. בעדויות שמסרו למחש עולה כי הבחינו באדם במצוקה ולא חשו סכנה בשום שלב. מהר הבאנו בקבוק מים מינרלים והורדנו לו עם איזה ואמרנו תשתה, תשתה. אז זה לא עבד. והוא עמד שם. תחת לחלון. כן, הוא היה ממש יותר באזור ההוא. פה היה מלא כזה בלגן. אז אמרנו טוב, אז אולי הוגיות. הורדנו גם עם אותו חבל. הורדנו לו הוגיות. למטה, וניסינו לשכנע אותו שיוכל שאולי ישנה את מצבו, ואז יירגע. אז מה בדיוק קרה בשעות האחרונות לחייו של איש צעיר שהובילו לטרגדיה? היה לו יום לא כל כך מוצלח. היה לנו גם איזושהי מריבה קטנה, שהוא היה נסער. משהו הטריד אותו. אתה יודע מה? לא. זה אחד הדברים הלא ברורים מבחינת כולנו, בעצם מה הסיר באותו יום, מה בעצם שינה את הסטטוס. רב הנסתר על הגלוי. נסיבות המוות נותרו בגדר תעלומה עוד שעות אחרי האירוע. בני המשפחה מחליטים להפוך כל אבן ומקבלים לידיהם את התמונות. גם הם לא האמינו מה יפגשו בדרך לאמת. למקום הגיעו שוטר צעיר ומתנדב. הם קובעים שהצעיר עם המגרפה מסוכן לסביבה ולעצמו. השוטר החמוש באקדח הלם, בטייזר, מפעיל אותו פעם אחת כלפי גופו של אלעד. ירו עם זה. זה היה נראה לי אלים. לא הבנתי מה דרכי הפעולה שלהם. המגרפה נשמטת מידיו והוא נחבט בקרקע. אחותו, אני מזיקים בדרך. ואז עדיין שמענו אותו צורח, צרחות של כאב. אבל האירוע מבחינת השוטרים עדיין לא הסתיים. בתיעוד הזה שצולם באותו לילה טרגי נראה אלעד כשהוא מקופל על הרצפה ואזוק. השוטרים ממשיכים לחשמל אותו באמצעות הטייזר שוב ושוב. שבע פעמים בתוך שבע דקות כאן בחצר. פעם נוספת בחוץ, רגע לפני הפינוי לבית החולים, שמונה פעמים בסך הכל עד לקריסתו. נשאלת השאלה אם היה טייזר או טייזרים, והיום זו כבר לא שאלה, היו טייזרים. כמה?
שניים. יכול להיות גם שהיו שלושה. אנחנו לא יודעים לה, כי היו שלושה טייזרים באותה משמרת. המשטרה סירבה לאפשר לבדוק את זה. הוא היה קורבן בצורה קשה מאוד. גם של השוטרים וגם של מחש. מותו של אלעד סמך נקבע כמה שעות אחר כך בבית החולים. סימני השאלה מתחילים להתעורר. היה ברור שהופעלה שם אלימות חריגה. היו שם סתירות ובעיות בין גרסאות השוטרים לעדים אובייקטיביים אחרים. חוות הדעת של המכון לרפואה משפטית נראתה לנו מוזר כבר מהרגע הראשון. שעוברים שם על הפרוטוקול של הנתיחה, זה באמת תמונה מאוד מאוד קשה של אדם שחבול בכל עברי גופו, כולל שבר בצלעות, כולל דימומים פנימיים בצלעות, כולל חבלות בגולגולת. אחד מהשכנים מתאר את זה בחקירה שלו, הוא התקפל והיה כמו ילד קטן ומפוחד שבכה ובכה, ואמר, תעזבו אותי, תעזבו אותי. תמונה גם מאוד מאוד קשה לדמיין אותה, וגם בפער מאוד מאוד גדול מדוחות הפעולה ומהחקירה של השוטרים. את דוח הנתיחה מבצעים דוקטור חן קוגל, מנהל המכון לרפואה משפטית, ודוקטור קריספין, לפי מידע הנשען על דוח המשטרה. אנחנו אמרנו שסיבת המוות היא מה שנקרא excited delirium. הרבה פעמים זה קשור לאיזושהי התרגשות מאוד גדולה, חוסר רגישות לכאב, התנהגות של השתוללות. המנוח, נוכח הנסיבות שקיבלנו, עמד בקריטריונים האלה של excited delirium, אבל שוב, זאת הבחנה שהיא תלויה בנסיבות שנמסרו. תמונה במציאות היא שונה לגמרי. מדובר באדם שאחרי הירי הראשון, ואין על זה מחלוקת, וגם השוטרים מציינים את זה בעדויות שלהם במחש, נרגע, כך שזה ללא ספק היה אדם שגם תקשר וגם הביע כאב. וברגע ששתי העובדות האלה נופלות מחוות הדעת של המכון, אז יש לנו קושי לקבל את המסקנה של אותה תסמונת excited delirium. בדוח הנסיבות שהוגש למכון הושמט הנתון הקריטי. המנוח נורה 8 פעמים בתוך חצי שעה, 6 פעמים יותר מהמותר בחוק. כתוב, נעשה שימוש בטייזר, זה מה שכתוב, הם לא כתבו את מספר הפעמים. האם העובדה שהמנוח נורה למעשה יותר מפעם אחת באקדח הטייזר, למעשה נורה 7 או 8 פעמים, האם היא משנה את חוות הדעת שלך או יכולה לשנות את חוות הדעת? אם משתמשים באקדח שלא על פי ההוראות, אז בוודאי שזה מסוכן. ככל שיש יותר חשמול במרכאות, כך יש יותר סכנה, אין ספק. זה לא צעצוע. האם לאור הממצאים החדשים, ממצאים שלא הובאו לידיעתכם לפני 6 שנים, צריך לפתוח מחדש את התיק הזה? ככל שיש פרטים חדשים, כמו שאת אומרת עכשיו, אז יש מקום לבדוק מחדש את המסקנות של חוות הדעת, נוכח אותם פרטים חדשים. אם הפרטים משתנים, חובה לפתוח מחדש את החקירה בתחום שלנו ולראות איך זה משנה את התוצאה. מגע של אדם בשעות האחרונות של חייו עם אקדח טייזר, זה נתון רפואי בעל חשיבות עליונה. ואם המשטרה הסתירה את הדבר הזה בפני הפתולוגים, זה או רשלנות פושעת, או שזה כוונה פלילית. אין פחות מזה. עורכי הדין קשלס ובנימיני מוצאים סתירות ופערים גם בעדותו של השוטר היורה במחש. חקירה הוא מתחיל מזה שהוא אומר, לחצתי פעם אחת, אני לא זוכר, אחרי זה עובר לשלב שבו הוא אומר, יריתי באוויר. הירי באוויר לא מקבל אישור מהשוטרים האחרים שנכחו במקום. ועדי ראייה. ואז הוא עובר לשלבים של אני לא זוכר, ואז השוטר החוקר במחש אומר לו, אבל אתה עד עכשיו זכרת מצוין, מה קרה שהזיכרון שלך השתבש? אקדח הטייזר נכנס לשימוש במשטרת ישראל בשנת 2009, בין היתר כדי לעזור לשוטרים לבצע מעצרים. על פי נעלי המשטרה, בזמן האירוע בשנת 2013, חל איסור לחשמל עצור יותר מפעמיים ברצף. לפני כל לחיצה על פי הנועל, חייב השוטר להזהיר את העצור מראש. שנה לאחר מותו של אלעד, התייחס מבקר המדינה לאירוע החמור. המבקר העיר למשטרה שעליה לבדוק אירוע זה בהקדם ולהסיק ממנו מסקנות בעניין ההשפעות הבריאותיות של הירי בטייזר. הזרם החשמלי הזה יכול לגרום לשיבושים בפעולות הלב עד כדי דום לב.
ולכן, למרות שהמשטרות בעולם, ובמיוחד היצרנים, מנסים לשווק את הטייזר כנשק לא קטלני, הטייזר הוא בפירוש נשק קטלני. המבקר העיר גם למשרד לביטחון פנים, כי היה עליו להגדיר האם הטייזר הוא מכשיר שליטה חשמלי או כלי ירייה. אני הצעתי בכנסת שכל שוטר שרשאי לראות טייזר יירה בעצמו. מישהו יירה בו ושהוא יבין את החוויה שהוא הולך להקנות למי שהוא יורה בו. זה נועל מקובל בארצות הברית. משנת 2014 ועד היום הוגשו במח"ש 311 תלונות על שימוש מופרז של שוטרים באקדח הטייזר. אולם רק בשלושה תיקים הוחלט להעמיד שוטרים לדין, בהם שוטר שהורשע בשימוש מופרז באקדח ההלם, אחרי שירה בעצור אזוק 24 פעמים שלא לצורך. סמכויות המשטרה להשתמש בטייזר הן מקלות מדי, הנועל נרחב מדי, ואנחנו בדקנו את זה ביחס למה שקורה בעולם. הנהלים קובעים שמותר להשתמש בטייזר רק כשנשקפת סכנה מוחשית לאדם. בארץ צריך להבין, זה לא המצב. הנהלים מאפשרים למשטרה להשתמש בטייזר גם כסמכות נלווית לביצוע מעצר. זאת אומרת, לא צריך שיהיה באמת איזשהו סיכון מוחשי לשוטר או לאדם אחר כדי שהשוטר ישלוף את הטייזר. שש שנים חלפו. התיק נגד השוטר היורה נסגר מחוסר אשמה. המשטרה התעלמה מהמלצת מח"ש להעמידו לדין משמעתי, ואיש מהשוטרים שהיו בזירה לא הודח מתפקידו. בני המשפחה שלנו במשך כבר שש שנים מסתובבים עם תחושה מאוד מאוד קשה, ולא מצליחים לעשות איזשהו סיום, איזשהו קלוז'ר לסיפור הזה עבורם. ואני חושבת שכל אזרח במדינה צריך להיות מאוד מודאג מסיטואציה שאדם מת כך ברחוב, בלי שמתקבלות תשובות לשאלה של מה קרה שם. האם נוכח המידע החסר שהוצג למכון לרפואה משפטית, ייפתח תיק אלעד סמך מחדש? למה עשינו את זה? למה קראנו להם? זה היה יכול להיות, כאילו היינו מסתדרים, אנחנו מצוין. טעות. חולי מלול, זו הכתבה הבאה שלנו, זהו שמה של חבורת נשים זרות זו לזו, שכל מה שיש להן במשותף הוא תינוק שרק נולד, מחסור בשעות שינה, כמה חודשים פנויים של חופשת לידה, וכרטיס טיסה לקפריסין. אז הן לא ויתרו, ארזו את התינוקות וטסו לחופשה, גם כדי להתמודד עם הקשיים שלה. שירלי ברקוביץ' טסה איתן ותעדה כל רגע. איפה היית שותה ככה יין בתשע הבוקר? חיים. חיה חופשת לידה. אנחנו מנסים לסדר להם את המציאות, וגם החוויית האימא המושלמת זה גם איזשהו מקום של לנסות לתקן אותם. תמיד אני יודעת שלא משנה מה, ההורים שלי יהיו מאחוריי, לטוב ולרע, גם לפעמים צריך לדעת ליפול. לא נתנו לי ליפול. והגעת התובנה שכאילו מאיפה זה הגיע, כי אני בעצם רציתי לתת לו את מה שאני לא קיבלתי. נכון. מתגבשת פה קבוצה של נשים שלא מכירות אף אחת אחת השנייה, ובעצם מגיעות למסע משותף. רבקה לפיד, מבני ברק, בת 29, עורכת דין. ואני עכשיו בחופשת לידה. אז ערב אחד אני יושבת עם מיכל, השותפה שלי. הרעיון היה איך אנחנו ממנפות את החופשת לידה והופכות אותה גם להיות השיא. שיא שבאמת מישהי יכולה לבוא ולהבין רגע מה היא יכולה לעשות כדי להיות אימא יותר טובה. הבנו שאנחנו חייבות לנתק, לצאת מהארץ, לאפשר באמת איזושהי תחושה של חול. ואז אמרנו, יאללה, לא מעניין אותי שום דבר, מיכל. אנחנו הולכות על זה, ואנחנו פשוט הרמנו מיזם. אמרנו, חולי מלול. Here we come.
ממש מרגש. המזוודה בחדר? זה כיף שדואגים לך. בסדר, עולה. כן, תודה. חופשת לידה, הכל בסדר. תהיי כל היום בבית, במטבח, תבשלי ותטפלי רק בתינוק. אלא לא, תטפלי גם בעצמך. וואו. גם האישה היא במרכז, לא רק התינוק. יואו, איזה יפה. חולי מלול. חופשה שהיא מסע פנימי אל האימהות. וואי, מהמם! בוקר טוב לכולם. בואו נתחיל רגע רק מלהרים את הכתפיים אל האוזניים, ניקח הרבה אוויר, נגלגל את הכתפיים לאחור ובעצם נושיב את השכמות בתוך הגב. אפשר בעצם לקרוס בתוך מפרק, שזה קצת נראה ככה, ואפשר לצמוח מתוך המפרק. תכנים שמעסיקים אימהות בשנה הראשונה לאחר לידה. אני מאוד מאוד מאמינה בעצירה הזאת. במפגש הזה באמת איתנו כילדות, איתנו כילדות מול ההורים שלנו, איתנו כאימהות. ואני רוצה רגע לחלק לכם פסקים, ואני רוצה שכל אחת תחשוב על כל התפקידים והזהויות שהיא ממלאת בחיים שלה. יש כל הזמן את העניין הזה של הבחינה, מה היה כשאני הייתי ילדה, ואיך זה היה, ואיך אני רוצה להעביר את זה או לא להעביר את זה לבנות שלי. ועלו המון דברים מהעבר של כל אחת, שפשוט חיינו איתם. לא ידענו שזה אישוז בכלל. אז אני אתחיל בדבר הכי קדום, שזה להיות הבת של אמא שלי ואבא שלי. זה שלמדתי מהם הרבה מאוד. גם נסרטתי מהם הרבה מאוד. בעקבות הנתק שהיה לי עם המשפחה שלי, הבנתי כמה הקשר של ילד עם ההורים שלו הוא חשוב. זאת אומרת, האבא והאימא הוא הבסיס שלנו, הקרקע, האדמה שאנחנו דורכים עליה. אז לא סתם אומרים אימא האדמה. אז למדתי מהם מה לא לקחת מהם, וכן לתת לילד שלי, שזה נקרא אהבה ללא תנאי, אוקיי? ומפה אני עוברת לכרטיס הבא, שזה נקרא אימא של רפאל. מבינה? אל תפגיע עכשיו. זה ממש מרגש. זה ריאלי, כאילו לא לשקוע במשהו שחסר לך, אלא כן, למנף את זה למקום טוב, לייצר מזה, זה משהו... משהו טוב. נולדתי בבני ברק, על כל המשתמע, וכך כמו שהם מבינים. משפחה חרדית, אנחנו 8 אחים ואחיות. אני תמיד אומרת, חזרתי בתשובה. אתם אומרים לי, מה, חזרת בשאלה? זה לא בדיוק חזרה בשאלה, זה... אני חוזרת בתשובה, אבל תשובה סובייקטיבית, קיבלתי תשובות. היינו מחכות כל השבוע, ילדות טובות. כדי להגיע יום חמישי ולצאת? זה היה הדרך שלנו לשרוד. כל יום חמישי היינו יוצאות, מבחינתנו זה היה יום קדוש. זהו, היינו מגיעות דוח ישר למועדון, רוקדות, כאילו אף אחד לא רואה אותנו. והיינו חוזרות, היה יש את גשר קוקה קולה, שם איזה מקום שהיינו חותכות הביתה לשם. שם היינו מתלבשות, שמות את החצאית. ושום דבר לא מוזר להם. תראי, הייתי יחסית מודרנית. קוראים לזה מודרנית. שלום, מודרנית. בז'רגון... השקולית. בז'רגון הבני ברקי קוראים לזה מודרנית. זה היה ערב קצת לא פשוט. אמא שלי ככה גילתה דרך אנשים שהלשינו לה על החיים השניים שלי, בואי נקרא לזה ככה. אני מצאתי את עצמי ביום שישי אחרי סעודת שבת, עם כל הבגדים שלי בחוץ.
שאין לי לאן לחזור. ילדה בת 17 וחצי. אני ככה עם איזה כמה בגדים שהיא שמה לי, זרקה לי בסקית, אז... וזהו, ורציתי ככה... מהרגע הזה התחלתי את החיים החדשים שלי. כאילו, את מקבלת את זה שנידו אותך. נראה לך שאפשר לקבל דבר כזה? לא, אבל כאילו, את מבינה. את מבינה את זה, יש לך חברה. היום אני לא כועסת את זה. אני לא כועסת את זה. אוקיי. אבל אותו... וזה לא עוזר לה. ברור, ברור, ברור. תחשבי, כל ילד, לא משנה באיזה גיל, רוצה אבא ואמא. לא, אבל זה מתוך... אני לא מצליחה להבין את זה כאימא, זה ברור. או כבת. אבל... אבל תחשבי... אבל את כאילו מדברת במקום מאוד מפויס. היום. היום. הסדנאות היו מאוד מאוד מגוונות, ותפסו בעצם זוויות שונות שלך כאימא. ממש ניתחנו את זה, והבנו את המקומות שזה מגיע, ומה זה עשה לנו כילדים, ומה זה עושה לי כאימא. אימא שלי מאוד מאוד אגנית, נותנת מעטפת רחבה ואדוקה לילדים. את נהנת בטיול? והרבה שנים היה לי מאוד קשה עם זה. היא יכולה לשאול אותי מה אכל. מאוד קשה, שיכולה להתקשר עליי, איפה את? ותודי לי מתי את חוזרת. היה לי הרבה כעסים עליה, המון כעסים על המקום הזה. למה את עושה לי את זה? כאילו הרגשתי שהיא עושה משהו נגדי. איך היה לכן היום, בנות? בסדנות ממש פתחנו את זה, ואמרתי, היום כאימא, כן, אני רוצה לדעת מה קורה עם הבת שלי. ואני מאמינה שאני לא אהיה רחוקה משם. Good night. Good night. I like to. רפאלי. למי יש את הרגליים הכי חמודות? למי יש את הרגליים הכי חמודות? היום יש איזו אבולוציה באמא המודרנית, שהיא גם מסורה מאוד לילדים שלה, אבל איך אומרים, אמהות זה לא אמהות. גם לי יש את השאלות שלי שאני שואלת את עצמי בחופשת לידה. מצד אחד, אני מאוד שאפתנית, שזאת הברכה והכללה שלי. נכון? נכון? ואני לא רוצה לשלם את זה על חשבון הילדים שלי. את רוצה לתת את ה-100%, 120% שלך יותר נכון לילדים. זה כל אחד, מה המחיר שהיא מוכנה לשלם? תפתו את הגב שלכם קדימה. ברגע שפתחנו עסק ושאנחנו עצמאיות, ההרגשה הייתה שמצופה מאיתנו להמשיך להיות זמינות 24/7. פאקינג עניתי לוואטסאפים וללקוחות בחדר לידה, כן? ישבתי במיון בין ציר לציר, עניתי לוואטסאפים ללקוחות שלי. כי הלעצור הוא לא אופציה. הוא לא אופציה. גם בגלל הציפייה, גם בגלל העסק, כי הוא לא יכול למות, כי הוא עוד ילד, הוא פשוט עוד ילד בבית. זה החיים שלנו, אין מה לעשות. אנחנו גם עובדות וגם אמהות, אני לא מתכוונת לוותר על האמהות שלי, אני גם לא רוצה לוותר על העבודה שלי, וזה מרדף היסטרי. זה מרדף היסטרי, חול עם עלול הים, נקודה המדהימה הזאת שאפשרה לנו לעצור. צ'וקי, מתקלח? מה זה? יא! אבא כתב לנו שיר, רגע. אין הפתעות. יו. זה האהובה שלי.
רק עזבתם ואני כבר מתגעגע. איזה כיף לרפאל שיש לו אמא כמוך. אוהבת להיות נאי. קשובה לרצונותיו. סבלנית. פשוט מאמא מושלמת. עכשיו אפשר להוסיף אמא מגניבה שלוקחת את הבן שלה לחול. סמיילי. איזה כיף לך שיש לך אבא כזה. היינו צריכות קצת שקט. זה מה ש... אבל לא ידענו את זה. צריך לרוקן את המחלים כדי למלא אותם מחדש. ואני כל כך שמחה שבאתי לפה, כי עשה לי נחיתה רכה אל תוך האימהות. היי. אנחנו נשרטנו ואנחנו נשרוט. וזה ככה העולם עובד, וכל מה שצריך לעשות זה להתחיל לשים כסף בצד לפסיכול. ודאי ילדים. או לחול עם הלול. או לחול עם הלול. עכשיו ניקח אוויר ונצלול לעומק הים יחד עם האנשים שעושים זאת באופן קבוע, דקות ארוכות מתחת למים, בלי נשימה, בלי ציוד צלילה, רק עם סנפירים. כדי שלא לאבד את ההכרה, הם חייבים להיות בריכוז מלא, זה רק הם, הכחול הגדול, הדגים והשקט שמסביב. יפעת עמיאל יצאה למסע מרהיב מתחת למים עם האנשים שבחרו בצלילה החופשית לדרך חיים. קרני השמש, נכנסות כשמגיעים אל הרגע הזה, אתה מרגיש שאתה נמצא בתוך הנצח. בכל יום שלומית עוצרת את הנשימה, מתרגלת את הגוף להתמודד עם דקות ארוכות בלי אוויר מתחת למים. יותר משש דקות בלי לנשום, זה השיא שלה, 45 מטרים עומק בצלילה חופשית, בלי מחלי אוויר, רק היא והים. זה תרגיל אחד. זה מה שעושה מתחת למים. מתחת למים זה מה שאנחנו עושים. כשאנחנו מגיעים לאיזשהו עומק, אנחנו מעלים אוויר, משאירים אותו בלחיים, ואז אנחנו משתמשים באוויר שבלחיים כדי לפתוח את האוזניים, כדי להשוות לחצים, מה שמכונה לפתוח את האוזניים. שותפה במשרד עורכי דין, דוקטור למשפטים, אבל במשך היום היא מדלגת בין שני העולמות, זה שבאולם בית המשפט וזה שבעומק הים. דקה לפני שעוצרים את הנשימה, שאתה בעצם מנסה להוריד דופק ולבדוק שכל השרירים בגוף רפואיים, מלמעלה עד למטה. ברגע שעוצרים נשימה, הדופק מתחיל לרדת, הוא יכול להגיע ל-20 פעימות בדקה. הגוף מתחיל להיות סופר יעיל. כמו מישהו שנגמר לו הדלק באוטו עוד רגע, והוא רוצה להגיע לתחנת הדלק, בלי להיתקע. הוא מתחיל לנהוג בצורה אחרת לגמרי. כל כלי הדם ההיקפיים, בעור, בשרירים, אפילו במערכת העיכול, מתכווצים ומעבירים את הדם לליבה, לריאות, לב ומוח. יותר מזה, המוח מתחיל לעבוד בצורה כל כך יעילה שזה מכבה את כל המחשבות הלא רצויות. שקט. שקט מושלם. יש לי בראש, בכל רגע נתון, לפחות 5 אנשים שמדברים. ובין הנקודה שאני לוקחת אוויר, הנקודה שאני מוציאה את האוויר בסוף הצלילה, לרגע מסתררת איזושהי דממה מוחלטת. עשו צלילה חופשית,
יותר מ-10,000 שנה, כמעט בכל התרבויות. ורק שהתחילו התחרויות והרופאים והמאמנים עם הספורטאים, פיתחו שיטה. שיטה כל כך מדויקת שהיא מאפשרת לאדם שלא צלל, ובקושי היו לו, הייתה לו מסכה על הפנים, לרדת תוך יומיים ל-15 מטר, ולא רק לרדת, אלא ממש לטייל שם. בעידן של צורך בחופש ושחרור ממסגרות, הצלילה החופשית הופכת לטרנד שתופס תאוצה. אני יכול לקחת את הילדים שלי לאן שאני רוצה, מתי שאני רוצה, לצלול חופשי, בלי קשר לביטוח של מועדון, בלי קשר לזמינות של ציוד במועדון, בלי ציוד כבד על הגב ובלי הגבלת גיל. אתה בעצם הופך לסוג של בעל חיים תת ימי, שקט, רגוע, נשכב על הקלקאית, ואתה רואה עולם ומלואו שעם מחלים קשה מאוד לראות. ברגע שצולמים בצלילה חופשית, אפשר לצלם חיות כפי שאי אפשר בשום שיטה אחרת, בגלל שאין בועות. נראה פסטורלי, רק להכניס את הראש מתחת למים, לעצור נשימה ולרדת לעומק, אבל יש בזה מתברר לא מעט סיכונים. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיכנס לפאניקה מכל דבר שהוא לעומק 20 מטר, כי זה גזר דין מוות מוחלט. מתחת למים, בעומק, שאתה תלוי רק באוויר שהכנסת לריאות לפני הצלילה, והדרך למעלה עוד ארוכה, לחץ או תנועות מהירות מגבירות את צריכת החמצן, ועלולות לגרום להילפון, אובדן הכרה ותביעה. בגדול הסכנה של איבוד הכרה הוא דווקא בדרך חזרה, וככל שאנחנו עולים זה נקרא שלו בלאקאוט, שזה בעצם בחלק הרדוד של הצלילה לקראת הסוף, כשרמת החמצן בדם יורדת וגם רמת הלחצים בגלל שאנחנו עולים על הגוף יורדים, אז יש את הסכנה הזאת. בשביל זה אף פעם, אף פעם, אף פעם, כלל מספר 1, 2, 3, 4, 5, 6 ו-10, לא צוללים לבד. אם חוזרים אחורה, בעצם צלילה חופשית קיימת כבר אלפי שנים עוד בתרבויות קדומות לצורך דייג. שש בבוקר, חוף גורדון בתל אביב, אמצע השבוע. כמה רחוק אתם עומדים להיכנס? גדול. בדרך 700-800 מטר מהחול. הים קשוח, הוא לא תמיד נקי. ואם הראו אותי, מטר וחצי, שתיים. אייל ותומר נכנסים לים לדוג בצלילה חופשית את ארוחת הצהריים, רגע לפני שהם מגיעים למשרד בחברת ההייטק. הרובה שאנחנו יורדים איתו זה הרובה הראשי. זה רובה עם גלגלת, במידה ואתה צריך עוד חוט שאתה תופס דג. מה שנכנס לתוך הדג זה בעצם הברזל הזה. זה מונע מהדג להשתחרר בחזרה. ולפעמים הברזל עובר עד הסוף והדג נשאר על החוט פשוט. זה לא התיאור הכי יפה במיוחד, אבל זה הספורט. יאל, יש בזה מימד אלים קצת, לא? מסכים איתך. אבל אני חושב שבגלל שנולדתי לזה מגיל מאוד צעיר, אז זה משהו שפחות ואני רואה אותו היום. את האהבה לים והתחביב לצלול בלי לנשום, שלומית לקחה צעד אחד קדימה ומתחילה להתחרות בירידה לעומקים של כ-50 מטרים. אני מעבירה את האוויר מהפה שיצא מהאף, ומהאף שיצא מהפה בלי להכניס אותו לריאות. אני מתאמנת 5 ימים בשבוע, הרבה מאוד אימונים יבשים. לפני שנה החלטתי שאני רוצה לצלול מתחת לקרח. אז זה התחיל בזה שעשיתי כמה חודשים מקלחות קרות, ואחרי זה אמבטיות קרח, כשלאט לאט הורדתי את הטמפרטורות. הגעתי ל5 מעלות. כשהגוף עושה את זה, המוח לומד, התת מודע לומד, ש5 מעלות זה משהו שהוא בסדר. 5 מעלות יכול להיות אפילו כיף. זה ספורט אקסטרים שדוחק את גבולות הגוף לקצה. השיא העולמי עומד על 130 מטרים,
השיא הישראלי לא רחוק משם. בעוד 30 שניות, אלון ריבקין דשאף אוויר בפעם האחרונה ויצלול מטה בניסיון לשבור את השיא הישראלי. היעד להגיע לעומק בלתי נתפס של 122 מטרים. המשקולת מורידה אותו למטה, שיגיע ל-122 מטר ישחרר אותה. ושם יצטרך לחזור את כל הדרך הארוכה למעלה בכוחות עצמו, עם מעט החמצן שעוד נותר לו בגוף. בערך מ-80-90 מטר ומטה. אני מתחיל להרגיש לחץ על הבית חזה שלי. חוץ מלהתמסר ללחץ הזה, אין לי יותר מדי מה לעשות. אני נופל למטה, ובעצם אני מרגיש שאני קיים אך ורק בראש. הכל מצטמצם לנקודה קטנה. במטרים האחרונים ילוו אותו צוללנים למקרה שיאבד את ההכרה. שלומי, רד. רואים אותו. 2:40, 2:40. נחזור ליבשה ברשותכם. הכיתוב הפוליטי החריף הפך את המילה השמאלני לכינוי גנאי לנילי מדרר, שגדלה מוקפת בבני משפחה במחנה הימין בירושלים. המציאות הייתה קשה אף יותר, אבל דווקא ברגע אחד של טירוף וזעם היא הבינה שהכל יכול להיראות אחרת. פרק נוסף בסדרת הרשת של כאן דיגיטל, מתויגים. חברה של ערבים, בוגדת, שונאת את ישראל. תגורי בתל אביב, למה את בירושלים? בוחרת ישראל, תרמותה, בת זונה. וואי, אבא לא מרשה לי לקלל ככה בבית. מוכנה למכור את המדינה. וואלה, אני לא מוכנה למכור את המדינה בעד שום דבר. גדלתי במשפחה ימנית. כשיצאתי מהארון השמאלני היו הרבה תגובות. אחת התגובות הכי קשות שהיו לי זה של זוג חברים שלי שמכיר אותי מהצבא. פתאום מסתכלים עליי כאילו אני איזה מצורעת. הפשטות שלה לסמן עליי איקס, היא הייתה כל כך גסה וכל כך אגרסיבית, וככה נקטעה חברות של 5 שנים. קוראים לי נילי מדרר, בת 26, אקטיביסטית, שמאלנית. יום שישי האחרון לפני הבחירות, סבב ב' 2019, אנחנו מגיעים לשוק. 3 דקות מרגע שאנחנו נכנסים, אנחנו מאוגפים מכל כיוון. עשרות פעילים שמקיפים אותנו, צועקים במגפונים. מה אתם עושים כאן? לכו מפה, תחזרו לתל אביב, לכו לעזה. ואז מגיע מישהו עם מגפון וצועק שאנחנו שמאלנים, שלא צריך להיות רחמניים כלפינו. יש לכם מזל שאנחנו רחמניים. מה, אתה ימת עליו? ואני כבר רואה כמה פעילים של הליכוד וכמה פעילים שלנו פנים אל פנים, ואנחנו נמצאים שם בתוך כל האלימות הזו, ואני רואה את החברים שלי שדוחפים בחזרה כי הם מנסים להגן על עצמם. ואני רואה שיפתח, שהוא חבר מאוד טוב שלי, אף לגלת שוק. חבר אחר, אלירן, דחפו אותו. ומגיע מולי בן אדם אל 60 של הליכוד, ואנחנו מחליפים הבתים, והוא אומר לי, אני לוקח אותם, תקחי את שלך, בוא נפצל. הבן אדם עמד איתי ופיזר את מה שקרה שם. פתאום אני מסובב את הראש, אני לא רואה אותו. אז אני מסתכלת ואני רואה שהוא נפל. ואני מתכופפת אליו, ומישהו כבר מחזיק לו את הראש והוא מפרפר, ואני מכניסה את התיק שלי מתחת לראש שלו, ומאחוריי יש מישהו שצועק לי 3 פעמים. הוא צועק לי, מחבלת בת לסיים את העבודה. קשה ברמות. זה היה קשה ברמות, זה היה מפרפר.
לא, אין לי מילים. זה גרם לי לקלל את המציאות הזאת. בן אדם שרכב פה על הרצפה, אני מטפלת בו, מחכים למטה שיגיעו, ומישהו צועק עליי שבאתי לסיים את העבודה. אני חושבת שהסינה הזאת מגיעה כי יש הסתה נגד השמאל. כי בסוף, כשראש הממשלה שלי, לא בחרתי בו, אבל הוא ראש הממשלה גם שלי, משחרר סרטון וידאו שהכותבת שלו היא מה יקרה עם ממשלת שמאל, וברקע תמונה של אוטובוס מהפיגועים ב-2002, מה הוא אומר פה, אם לא שאני בעצמי, בעצם ההוויה שלי והקיום שלי בוגדת ורוצה שהמדינה הזאת תלך לאבדון? לקחת שיח אידיאולוגי שפעם היה מתנהל כאן, ולהפוך אותו לשיח של אנחנו אוהבים את המדינה הזאת למול מי שלא אוהב את המדינה הזאת, זה לא שיח מידתי. מה שהיה ביום שישי הזה, זה אנשים שלא רצו אותי כאדם. ובאיזשהו שלב, כשבן אדם על הרצפה התעורר, הסתכלתי עליו ואמרתי לעצמי, זה עניין של שבריר שנייה בין זה שאנחנו שונאים אחד את השני בצורה כל כך גסה לבין זה שאנחנו יכולים לגלות אמפתיה. זה חיזק אותי כי אמרתי, אולי אם אנחנו ניפגש יותר, אנחנו גם נגלה שאנחנו הרבה יותר קרובים, שאנחנו שונאים פחות ושאנחנו יכולים לא להסכים, אבל עדיין להיות חלק מדבר אחד שלם, שזה החברה הישראלית ועם ישראל. אני חד משמעית מאמינה בזה. אנחנו רוצים לחזור עכשיו לתל אביב, לחיכר הבימה, שם כבר החלה המחאה הציבורית למען שחרורה של נעמה יששכר מהכלא הרוסי. דניאל אלעזר, אנחנו חוזרים אליך עכשיו עם העשרות, אולי 200 מי שהגיעו להזדהות? כן, מיכל, המארגנים צפו שיהיו כאן אלפים, זו הסיבה שהחליטו להעתיק את המחאה לכאן לכיכר הבימה, כשבהתחלה המחאה הזו הייתה אמורה להתקיים מול השגרירות, למרות זאת רק כ-200 אנשים מגיעים, וכבר עכשיו אנחנו שומעים מאחורה את האנשים שעולים ומדברים, בני משפחה וחברים, כמו שאמרנו גם בדיווח הקודם, בעיקר מודים כאן גם לבני המשפחה שהתגייסו בצו 8 לסייע לה, גם לראש הממשלה בנימין נתניהו, מי שמחפש ביקורת לא ימצא אותה כאן בהפגנה הזו. אמא של נעמה יפה צפויה להגיע בשבוע הבא לארץ, כשהמטרה שלה היא להיפגש עם ראש הממשלה ועם בכירים נוספים במטרה לייצר עוד מנופי לחץ על מנת שאלה יובילו לשחרורה של נעמה. דניאל, תודה רבה. עכשיו התחזית, קודם חסות. התחזית בחסות. מופע קווין סימפוניק בישראל, הקלאסיקות של קווין בליווי תזמורת. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. מחר ירדו מעט מידות החום, ייתכן גשם קל, בעיקר בצפון. ביום שני צפויה ירידה נוספת בטמפרטורות, גשם מקומי ייתכן בצפון ובערים. התחזית בחסות. מופע קווין סימפוניק בישראל, הקלאסיקות של קווין בליווי תזמורת. ביטוח רכב הראל סוויץ', משלמים על הקילומטרים שנוסעים. הראל ביטוחי רכב, כוכבית 2010. סיימנו. עד כאן חדשות השבת, מערכת כאן חדשות, ממשיכה לעדכן אתכם בטלוויזיה, ברדיו, ברשת בית ובדיגיטל. חפשו כאן חדשות בפייסבוק ובטוויטר. ערב נעים שיהיה לכם, חג שמח, להתראות.